רוני. אני מצטער. זה בסדר, אני מבינה לגמרי. למה צריך לקחת את זה יותר לאט? לקחת מה יותר לאט? למה התכוונת שאתה מצטער? מקודם שכמעט התנשקנו, אני... זה לא היה צריך לקרות, אני קצת נסחפתי. כן, אבל זה לא קרה, זה הכל בסדר, לא? לא. את מבלבלת אותי, רוני. זה נשמע כאילו אתה מאשים אותי במשהו. אני נהנה מכל רגע שלנו ביחד. את מדהימה, ואת מצחיקה אותי, ויש לנו חיבור מעולה, אבל... זאת הבעיה. יש לי חברה, ואני אוהב אותה, ואני לא מצליח להבין איך אני מרגיש את שני הדברים האלה ביחד. אני חושבת שאני יודעת מה צריך לעשות. גם אני. אנחנו פשוט צריכים להיזהר לא להגיע למקומות האלה, ואם אנחנו נשמור אחד על השני ונבין שאנחנו רק עובדים ביחד, אז יהיה בסדר. אני לא חושבת. מה, למה לא? כי אני מרגישה לך דברים שהם לא קשורים לעבודה. גם אני. אבל צריך לכבות את זה. אי אפשר, אני לא מנועה, זה לא עובד ככה. יש רק דבר אחד שאפשר לעשות עכשיו, אז... אני מתפתעת. מה? מה פתאום? זה לא מה שהתכוונתי. זה בדיוק מה שהתכוונת. גם אם לא הבנת את זה. אני אוהבת אותך. זה עצוב לי עכשיו נורא, אבל... אני לא יכולה לראות אותך כל יום מולי ולא להרגיש שום דבר. רגע, רוני, אז בואי נדבר על זה. אני ממש מצטערת. מה?